ערב טוב, שלום עליכם. אנחנו היום רוצים לדבר על נושא שאני מיד אקדיר אותו. אני רק רוצה להקדים את העובדה שחוויתי אתמול, שפשוט אני ממש מרגיש שיש צורך לשתף את כל ציבור הצופים בנושא הזה ולתת את הדעת עליו. עיר מוכרת, אחד המקומות במרכז הארץ, זוג שהתחתן לפני 6 שנים, הוא בן 30 בערך, היא בת 28, זכו להיפקד בשני ילדים, והבחור ניהל עסק, לא רוצה להסגיר איזה עסק, הוא היה זכיין של עסק מסוים, ולאחר כשנה שהוא מנהל את העסק הזה, נוסע לצרפת, שלא מידיעת אשתו, מתקשר מצרפת לאשתו, ומודיע לה שיש מכתב שמיועד עבורה על המקרר. הוא התקשר עוד כמה דקות להתייחס למכתב. מה כתוב במכתב? אני מתנצל, אבל מצאתי בת זוג אחרת בצרפת, לא יהודיה, ואני אשלח לך את הגט באמצעות שליח, את הסידור נעשה באמצעות עורכי דין. את הזכיינות שלי בעסק הזה באותו עיר כבר ניהלתי, מסרתי את זה למישהו אחר. מה היית מגיב על דבר כזה? אני שואל, אישה, מה היית מגיבה על תופעה כזו? הכל נעשה בשקט, הקשר נוצר באמצעות הפייסבוק, יש גם וואטסאפ, זה נוצר במקרה כביכול, כשהוא טייל בבנק וראה כל מיני תמונות מסביב למסך. יש שם אמצעי גירוי, שהיצרנים של האתרים יודעים טוב איך פועלת המנטליות של גבר, של אישה, הם רוצים להרוויח את הכסף של החדירה לכל האתרים האלה, אז הם יודעים לשלוח תמונה מסוימת, בצורה מסוימת, וכך להפעיל את הנקודות שפועלות בגירוי, החדירה לאתר תהיה, ושם אתה נמצא במדרון שאין בו שליטה, עוד שיחה, עוד שיחה, עוד שיחה, עוד שיחה, נוצרים כל מיני קליקים, והתוצאה, אישה בוכה עם שני ילדים לא גדולים, ממש קטנים, אין עם מי לדבר. נשלחו שליחים, קרובים, חברים, אין עם מי לדבר. אתה יכול לשכנע את הכוס הזו שתיסוג מלהיות כוס, או בכלל לשכנע בדבר מה? אתה מכיר עולם כזה? אתה מצדיק מצב כזה? מה גורם למצב הזה? מה? ידיעה נוספת זעזעה אותי. אני שומע ביומן חדשות כלשהו. נערים בני 12 התעללו בילדה מסוימת בצורה סדרתית. מה מביא? המגישת יומן המומה מאוד מאוד. נשמע מהצליל של הקול שלה איזה תחושת פלא. איך הגענו למצב כזה? מה עושות הרשויות? יש לי רק שאלה אחת. הילד הזה ראה את התמונות האלה במסך הזמין שלו בבית? זה באייפונו, זה בגלקסיו, זה בבלקבריו, וזה בטבלטו, וזה ב-MP4 או 5 שלו. הוא עשוי מבלטה? אין מערכות גירוי? זה חדש בשבילך? זה לא מביא אותו לרצון לבצע את זה? אתה מסוגל להיות במצב של רעבון מוחלט, ולראות שולחן מלא מעדני מלאכים שאתה הכי אוהב בעולם, ולא לגוע, אלא לקשור ככה את הידיים, ורק להסתכל בהם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד? מה ההיתממות הזו, מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? ממה שהוא נמצא בו שעות על גבי שעות ביום? איך אפשר ליצור את הדברים האלה בפשיעה ולהתאמם איך זה קרה? איך אומרים חז'ל? עין רואה, לב חומד וכלי המעשה גומרים. אל תביאנו לידי ניסיון. יש מערכות של האצת הגירוי, על זה בנויים כל מערכות הסרטים, התואבות הללו של החשיפה, וכל מערכות החיזוי הזה.
כל עניינם מניע מיליארדים בעולם הכל כך, כל כך שפל הזה, להפעיל את הכוחות הנמוכים ביותר בנפש האדם, הבהמיים ביותר, החייתיים ביותר, וליצור לו אנדרלמוסיה כזו, שהוא לא, כבר, לא יוכל אפילו לשלוט בכוחות האלה. הוא התפלא על עצמו, אבל הוא עמד בניסיון שאינו בר כיבוש. אנחנו שומעים כל מיני פורומים ונמצאים משפטיים למיניהם, שבהם לצערנו הנורא, לצערנו הנורא, ישנם סצנות של אונס וכל מיני פעולות ומעשים מגונים. ובמסגרת הדיון המשפטי, משמיעים העורכי דין של אותו גבר רע, בפני אותו שופט, טיעון שמתקבל, או מתקבל לפחות משפיע על הפסיקה של השופט. נכון, הוא לא היה הגון, הוא מאוד מאוד שלילי, הוא עשה מעשה מזעזע, אבל גם היא לא תמנה ילדה בצלחת. היא העמידה אותו בפני יצר שאינו בר כיבוש, זה המינוח המשפטי, בלבוש הפרובוקטיבי שיופיע שם. בסגנון הצמוד הזה והמבליט הזה והקצרצר הזה, היא העמידה והפעילה בו כוחות שיצרו מצב שהוא היה מול יצר שאינו בר כיבוש, איבד את האיזון. גם היא אשמה. והשופטים מקבלים זאת, והעורכי דין מדברים איתי, מה דעתך? הנה, הצלחתי להוציא אותו במינימום עונש. למה היא העמידה אותו? היא רצתה את התופעה הזו? היא רצתה את התוצאה המפלצית הזאת עם שריטה לכל החיים? עם טיפול בקורבנות אונס? למה היא הביאה אותו למצב הזה? מי גרם לו לרצות כל כך לעשות פעולה כזו שהיא חייתית שאין לתאר אותה? שבוראינו הקדוש בתורה הקדושה קורא לזה רצח, כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש, כן הדבר הזה. למה? כל היום מסך, פרצופים, צורות, מה זה נשאר שם? עין רואה, לב חומד, כלי המעשה גומרים, גירוי, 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 כל המערכת עומדת בסף גירוי שאי אפשר לעמוד מולו, ומתפלים מה האונסים והפיתויים האלה, מה ההטרדות האלה בכל משרד כמעט, בכל מערכת. רבותיי, אתה לא רוצה להציל את הבן שלך? אתה לא רוצה להציל את עצמך? הצחיק אותי שאחד מבני משפחתי ביקש חסימה. אז הוא אומר לאותה פקידה שם בחברה שמספקת שירותי תקשורת, היא אומרת לו, קבל בבקשה את הסיסמה ותוכל להפעיל את הסיסמה הזו כדי למנוע מהילדים להגיע למקומות כאלה ואחרים. אז הוא אומר לה, גברת, אבל אני יודע את הסיסמה. היא אומרת לו, בסדר, אבל הילדים, אבל אני גם לא סומך על עצמי. מה אתה אומר? גברת, אני גם אדם עם פיתויים וניסיונות וגירויים. אני גם לא רוצה לדעת את הסיסמה. יש לכם מערכת שתחסום אותי מלהגיע למאות מיליוני אתרי זימה שם? מה, אתה לא שולט על עצמך? אני רוצה להודיע לך, לא. אני בן אדם, אני לא מלאך. אני לא יודע בפני איזה סיטואציה אני אעמוד. זה מושך ומושך ומדרדר, וכמו שבסמים, תשאל אותו, תגיד לי, אתה תכננת להגיע ל-LSD? תכננת להגיע למקומות האפלים האלה, באיזה מסיבת ליל שבת שחילקו שם בסיגריה משהו קטנטן? מה פתאום? סתם, למען הכיף. תשאל אפילו סתם מהשן. איך הוא התחיל את המערכת של האישון שהרסה לו וקיצרה לו את החיים בשנים? מדברים על כל סיגריה מקצרת כך וכך דקות מהחיים, כך וכך דקות. איך הגעת לזה? מה, אתה אדם שפוי, אתה לא רוצה לחיות? מה אתה מכניס לעצמך? מערכת שהורסת את הריאות, את כלי הדם, ואת כל מערכת האדם. איך אומר לי סוכן ביטוח? שאלה ראשונה, שאני רוצה לקבוע לו פרמיה. מאשן או לא מאשן? מאשן, ברור ימות יותר מוקדם. אני צריך לשלם מוקדם את הכסף. מה, אתה לא מבין את זה? איך זה התחיל? לא. התחלתי בסיגריה אחת באיזה גיל שם, שהייתי במסיבת של חברים שם, אחרי הצהריים. הכל מתחיל ממשהו קטן, והאדם הוא אדם, האדם הוא יצור מושפע, יצור נסחף, יצור שמשלם מיסים לחברה. אז מה, זה לא הגיוני להעמיד לו גבולות? אחריות של אבא על הילדים שלו, אבא על עצמו, אישה על עצמה,
מערכת של קווים אדומים במשפחה, אני אומר לפעמים לנשים, תשמעי, את רוצה שבעלך לא יברח לך? תלחמי על זה, שלא יחזיק בכיס מאות מיליוני פרוצות זמינות בכיס. ונשים, כמה שתהי יפה, תמיד יש לו שם על המסך יפות פי אלף ממך. כמה שתהי חכמה, תמיד הוא יפגוש כל מיני שדרניות ומגישות ואנשות, נשים חכמות פי מיליון ממך. הוא יעזוב פעם, הוא עלול לעזוב, את לא מפחדת? כל שבוע, כל שבועיים, אני שומע מבעלי עסקים, בעלי מפעלים שמעסיקים עשרות, אפילו מאות עובדים. כל שבוע מישהו שם נפרד. את רוצה שבעלך יהיה שלך? תדאגי שלא יהיה לו מערכת גירוי שהוא לא יוכל לעמוד בה. את רוצה שאת תבואי לבד לך לחתונה של הבן שלך? הוא יבוא עם בת זוגתו השנייה, או השלישית, או העשירית שם. העולם הפך לג'ונגל. רבותיי, זה הורס את האנושות. תחסום. זה הכי מתבקש. אתה מעוניין שהבן שלך יהיה באותו חדר עם סוטים? שהוא יהיה באותו חדר בלחיצת כפתור עם פדופילים? באותו חדר עם ערבי בג'נין? שמתחזה לילדה שקוראים לה נועה? וככה הוא יוצר קשר עם הילד שלך, עם הילדה שלך? לא מבין, אתה התחייבת לאשתך נאמנות בחופה, נתת לה טבעת, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, כדת משה וישראל, אני רק שלך, אז מה אתה מפטפט עם האי בפייסבוק? אני רק שלך, אז מה את מפטפטת עם ההוא שמה? אתמול שמעתי אירוע שקרה בבלגיה. רווקה, משחקת לה, נפגשת עם כל מיני אנשים, חברות, לא חברות, נכנסים, משוחחים, חודשים, עד שהוא שכנע אותה, בואי ניפגש. לא חלמה את מי היא רואה. אבא לארבעה, בן 54. והתקשרות רגשית הייתה, דרך מלל אינסופי, וברבורים ופטפוטים וחשיפות אישיות דרך המסך, דרך התקשור הזה. בסוף מתברר שאותו אחד, יש לו משפחה, קופה של שרצים מאחוריו שלא כאן המקום לפרטם, והיא מוצאת את עצמה במין קונפליקט מזעזע בין מה שהיא רואה לבין מה שהיא מרגישה כלפי האישיות הזאת. תראה לאיזה אבסורד אם הגיע העולם באמצעות כביכול הטכנולוגיה המתקדמת, כשהיא ללא גבולות של מוסר, אלוקות ותורה. רבותיי, אנחנו רוצים להשתמש בחלק הטוב. בחלק הטוב, למה לא? ישנו רב גדול, מאוד גדול, קוראים לו הרב אלישיב, זצ"ל. האיש הקדוש הזה וגאון הדורות האחרונים ניצלו חייו באמצעות האינפורמציה שזרמה מהמכשיר הזה. החייו לקבל רופא שיודע לנתח עורק בבטן, אבל ללא הרדמה כללית, לאור הנסיבות הרפואיות שלו, הוא היה חייו לקבל את הטיפול רק ממומחה שמסוגל לבצע פעולה כירורגית כל כך מסובכת במקום כל כך מרכזי, אבל לבצע הרדמה מקומית ועוד כמה מוגבלויות מאוד רציניות מבחינה רפואית לבצע פעולה כל כך גדולה. והגיעו אליו, יחיד בעולם. מצוין? מצוין. הרופא בא לארץ, הביא את הציוד שלו, וקיבל, נתן את הטיפול, התחנן לברכתו של הרב, התפעל ויצא מדעתו מרוב התרגשות מהאישיות של הרב הזה, וההתנהלות שלו האצילית כמלאך. ודאי, אינפורמציה. שמעתי שדיברו עם מי שהגה את הרעיון של האינטרנט, יהודי שגר עד היום הוא עוד חי. הוא אומר לו, חשבתי מעולם לאן זה יגיע, לאיזה ידיים זה יגיע. 85% פונוגרפיה. חלאות אדם. הוא תכנן לאסוף מידע, הוא היה צריך מידע שמגיע בו זמנית מגרמניה, מאנגליה, מהולנד. הגה הרעיון כיצד מבחינה טכנולוגית ניתן לעשות זאת, לשכלל, לשפר וכן הלאה. אבל איפה זה נמצא היום? רבותיי, בידיים של השיא של הכוחות הרע שיש בעולם. ואתה נותן את זה לילד באופן חופשי, משתמש בעצמך באופן חופשי. מה, אתה לא מכיר את עצמך? אני מתבייש לומר את זה. יש לי במשפחתי אנשים שעוסקים במקצועות רפואיים ופרה רפואיים. בנות, יש דיונים שנערכים בנושאים של קלינאות תקשורת, בנושאים שנוגעים לרפואה, ועושים דיונים, מה שנקרא קונסוליום רפואי, שכל אחד מביע את דעתו. אני שומע עדויות על רופאים, אנשים חכמים בתחומים נוספים,
שיושבים ומשחקים בפלאפון, במשחקים הילדותיים ביותר. כשעוסקים בחיי אדם לפעמים, וממש הכרעות שמצריכות עיון, חרדת קודש, תחילו ורחימו. איך לגשת ללב שלו, איך לגשת לראש שלו, איך לטפל בבעיות דיבור ושפה של הילד הזה, שהוא גם לקוי בבעיה נוספת. ומישהו אומר את דבריו, מדבר 10 דקות, אין לו סבלנות להקשיב ולהתרכז. משחקים וגולשים כל הזמן. זה נראה לך נורמלי? אקדמאי, אינטליגנטי, אינטלקטואלי. חודר שם לתמונות מזעזעות ומשחק ומעביר. ודואג שאף אחד לא יראה בעמדה שרואה איפה הוא מטייל. חלוק לבן או סוג אחר של תארים מפוצצים. רבותיי, אין גבול לנפילה. איך אמר הנשיא בוש? זה הרס את העולם 4 בחינות. כך הוא אמר למחותן, איזה דיון שהיה בוועידת הנשיאים היהודים בארצות הברית. הרבנים שם האורתודוקסים. 1. הוא מדבר על מיליוני בתי אב שאינם משגשגים כלכלית, משום שהם התמכרו למסך. יש לנו מחקר חדש, זה יותר ממכר מסמים. הדמיון שאדם נכנס לאיזה אתר וירטואלי, שהוא מרחף ושט בכל העולם עם העכבר ולחיצת כפתור, ממכר אותו. תחושת איזושהי שליטה ומרחבים מזויפת, הוא נמצא במקומות ולא פעיל מבחינה כלכלית, הוא לא פרודוקטיב, חלקם לא עובדים או רבע עובדים, וודאי לא יעילים בעבודה. איבוד, הוא אומר, של מיליארדי שעות עבודה, משום שאנשים גולשים על חשבון העבודה במקומות שמגרים אותם, ואחרי זה הוא לא יחפש, לא יהיה אונס ולא פיתוי ולא הטרדות. יהיה לו כל הזמן את רעייתו 38 שנה או 48 שנה, כן? הבית יחזיק מעמד. הרי יש סיכוי לאישה להיות באמת קשורה לבעלה בגילאים מתקדמים יותר, שהיא לא אותה יפה שהייתה בהתחלה, ולא אותה רזה, ולא אותו אור חלק. היא יכולה להתמודד בת 48 עם פרגיות בנות 17-20, שהוא כל היום רואה אותם? זה לא יהרוס את הקשר ביניהם. לא מבין, אנשים פתוחים, אינטליגנטים, ואני רוצה לגלות נאמנות לאשתי, אז אני לא מכניס הביתה את הפיתויים האלה. אני לא רוצה להכיר אחרות. הבטחתי נאמנות לאישה הזו. אז כיוון שהיא כבר לא בשיא מיטבה, צריך לעזוב אותה ולזרוק אותה לכלבים ולהחליף? רבותיי, לאן הגענו? לעצור רגע, לעצור. אומר הנשיא בוש, מיליוני בתי אב אינם עובדים. נזק כלכלי שלא יתואר, הוא לא מדבר מבחינה דתית בכלל. אני לא מדבר על ההיבט הזה. אדם שרואה תמונה לא צנועה, שזה אותם לו את הנשמה, אותם לו את הנפש, אין לו טעם ברוחניות. הוא לא יכול ליהנות מדף גמרה ומחיבור עם אלוקים. זה דבר סותר, טומאה וקדושה עם דברים הפוכים זה מזה. אני מדבר סתם בתור, אפילו בתור יפני, בתור קוריאני, בתור וייטנמי, הייתי אומר לו את אותם דברים. אתה רוצה לשמור על ילדיך? מה אתה מחבר אותם להיות בחדר אחד עם כל הפושעים בעולם, עם כל האונסים, עם כל המשוגעים? איך זה? מה? אתה אדם אחראי? היית מוכן שהבן שלך ייפגש עם הגורמים השליליים האלה? מה אתה מפגיש אותו איתם באמצעים של סלולר או כבלים או לוויינים? מה קרה לך? זה נקרא קדמה? זה לחזור אחורה שנים לעולם הכי הכי חשוך ופרימיטיבי שיש? באמצעים שהם כביכול מאוד נוצצים וטכנולוגיים. נזק מספר 2, אומר הנשיא. מדובר על 10 מיליונים של ילדים אמריקאים, שהם ילדים למשפחות חד-הוריות, גרושים ופרודים. מה גרם לחד-הוריות הזו? מסך. קצת מריבה, ויכוח קטן בינו לבינה, יש לה 1,000 זמינים בלחיצת כפתור יותר נחמדים, תמיד הדשא שם יותר מתוק ויותר יפה. והוא יש לו 1,000 זמינות. נדלק, עזב אותה, ילדים, מה איתם? רשויות הרווחה. נזק נפשי אדיר לילד שפיתח כזאת תלות וקשר עם זוג הורים, במקום להיות בהרמוניה, באהבה, לגדל אותו, להוליך אותו לחופה, לראות את הנכדים, אין, התפרק לגמרי, השאירו אותו מסכן את הילד הזה, בן 5, בן 10.
מי אישה של אבא? זה אישה של אבא, וזה הבעל של אמא, ושבת אחת הוא פה, ושבת... למה אתם עושים להם את זה? למה אתם הורסים נפש של ילדים? לאן הגעתם? למה? בגלל תאווה שנדלקה שם, בגלל לחיצת כפתור של אינטרסנטים כלכליים שגירו אתכם על המסך בכניסתכם לאתר של הבנק או של העירייה? למה? שמור על העיניים שלך, נתת הבטחה לאשתך, בבקשה תקיים את הבטחתך, איפה הנאמנות? איפה הנאמנות לאישה? איפה הנאמנות לבעל? מה היצריות החייתית הזו? זה ג'ונגל של בהמות פה וחיות בג'ונגל? רבותיי, עשרות מיליוני ילדים אמריקאים הוא בוכה, חד הורי, נזק נפשי, ילדים שרוטים, איזה יצור הוא ייווצר, הוא ילמד באקדמיה, הוא יהיה איזשהו מדען, אבל מה עם הנפש שלו? לא ראה זוגיות, לא ראה חביקה, לא ראה אהבה, לא ראה הרמוניה של אבא ואמא. כל הזמן מריבות וכל מיני ויכוחים כלכליים, יחסים מאוד מאוד קשים. ונזק כלכלי הוא מדבר על רשויות הרווחה ועובדים סוציאליים שצריכים תקציבים של מיליארדים של דולרים לארגן את המערכות שם. למה? כיוון שהוא נדלק על איזשהו שם, איזשהו פרצוף שראה באתר בריו דה ג'נרו, והיא ראה אתר, איזה אתר בסן פאולו, ונדפס ורצו וטסו, והקטנים האלה מסכנים רצים לסבתות. נזק מספר 3. כל מערכות הטרור בעולם ניזונות מהאינטרנט. אל-קאידה, זה עשרות מדינות, איפה הם נפגשים? כל תכנוני השוד, תכנוני הפריצות, תכנוני הטרור, הפיגועים, הכל דרך הקודים השונים. 4. כל הסוטים והסוגים השונים של הפדופילים מוצאים שם את הפורקן שלהם. מחפשים את הילדים, את הילדות, מפתים בצורות מאוד מושכות. ואתה נותן את האפשרות הזו לילד שאתה הבאת אותו לעולם בחסדיו המרובים של הבורא. זה נקרא לשמור על ילד. אתה דואג שיהיה לו פוך טוב, ויהיה לו תנור חם בחורף, ויהיה לו נעליים חמות, ויהיה לו את המיטה שלו, ויהיה לו את המזון שלו. אתה לא דואג לאישיות שלו, שהוא יהיה חשוף לכל הרעים האלה, לכל הרוע שבעולם. זה נקרא לאהוב אותו לתת לו אייפון. זה נקרא לאהוב אותו לתת לו סמארטפון. הולך כל אחד עם 2-3 מיליארד תמונות פונוגרפיות בכיס שלו. ואחרי זה היא מתפלט שם ביומן הצהריים. אוי, נער בן 13, עשה מעשים מגונים בשל 3 בנות עם כל החברים שלו. ואוי, איך קורה לנו דבר כזה? איך קורה? הוא לא ראה סרטים שעות על גבי שעות באתרים המזהמים ביותר. זה לא גירה אותו? הוא לא בן אדם נורמלי שזה מגרה אותו? אז מה, הוא יישאר עם הראייה במסך, הוא לא ירצה לבצע את הפעולה? אז הוא תופס אחת שהיא קצת חלושת דעת, הוא קצת מפגרת, הוא קצת בלי רקע חזק, ומנצל ומביא את החברה שלו. מה אתה אשם בכל העניין? במקום לעצור את זה, מדבר על פתיחות ומחשב בכל בית ואינטרנט בכל בית, ואתה יוצר את הרקע לכל האונסים האלה, לכל ההטרדות המיניות האלה כמעט בכל מערכת היום, לכל ההסתכלויות וההטרדות והתוצאות הטרגיות שנובעות כתוצאה מזה. הוא חשד בה, היא חשדה בו, ושם נוצר מצב ולא היה נעים. וכשתופסים פעם איזשהו נשיא או שר, פתאום כולם מרימים גבות. אצל מי זה לא קיים שם? אצל מי זה לא קיים? מה אתה רוצה? כל החיים בנויים על גירוי, יצירת תגובות בהמיות שקשה לשלוט עליהם. העלאת סף הגירוי למימדים אדירים, ומתפלאים למה הוא עשה את זה. כבוד השדרן, כבוד המגיש, כבוד העורך, אתה לא קשור לדברים האלה. זה שמספר בעיתון איך בדיוק היו פרטי האונס ואיך היה הצורה הסדרתית הזאת. אתה לא קשור למערכות האלה? הסכמה, לא הסכמה, אשתך מסכימה? ניהלת בצורה מסוימת, אתה לא מגורה בעצמך? סקרנות, שקיעה בתוך המערכת של המדמנה הזו, גורמת לבוקה ומבולקה בכל העולם כולו. תשמע, אל תגיד אצל כולם זה כך, שמור על המשפחה שלך. אתה אחראי על ביתך. את אחראית על עצמך, על בעלך. את רוצה בעל שיהיה רק שלך. תעזרי לו. תתחנני אליו. עשה לי טובה. אני מרגישה קצת בוגדנות. מה אתה מכניס אחרות לכיס? מה אתה מכניס אחרות בלחיצת כפתור? אני רעייתך. באמת, זה קצת פוגע בי הדבר הזה. תלחמי על זה.
שלא תמציא את עצמך פעם אחת בטלפון, אני בניו זילנד, אני בפינלנד, אני בשוודיה, מצאתי משהו בשטוקהולם, אני מקווה שנסתדר. תעשי מאמץ לחזק את הזוגיות בינינו, לחזק את הקשר בינינו, לרענן אותו. רענון רוחני, רענון נפשי, רענון של נפשות, שתהיינה מחוברות זו בזו. רק ניקח דוגמה אחת של יעקב אבינו ורחל. והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. 7 שנים הוא ממתין. ראה עד כמה היא בעלת אישיות מיוחדת. יפת תואר, יפת מראה. כל 7 שנים חלפו כמספר ימים. ואני שואל אותך שאלה. אני מציג לך שאלה פשוטה. כשמישהו מתגעגע למישהי, מישהי מתגעגעת למישהו, חבר מתגעגע לחברו, הוא נורא רוצה לפגוש אותו. אז כל דקה היא שעה, או כל שעה היא דקה? כל שעה היא דקה, או כל דקה היא כמו שעה? ברור שכל דקה היא כמו שעה, הוא כבר רוצה להגיע. הוא כבר רוצה להגיע, מכירים את האנשים האלה? הם נורא רוצים שמשהו יגיע. התופעה הזו מוכרת בתגובות של מד"א, מכבי אש וכדומה, משטרה. אנשים מצלצלים בענייני חירום. והם חיכו 3 דקות, 5 דקות. הם צועקים, שעה לא באתם, 30 דקות חיכיתי. מכירים את זה, נכון? הוא מאוד רוצה שהמשטרה תגיע. הוא מאוד רוצה שהרופא יגיע. הוא מאוד רוצה שהמכבי אש יגיע. וכל דקה שהוא מחכה 60 שניות, זה אצלו לפחות כמו 30 דקות. ככה זה, שאדם נורא רוצה משהו, אז הוא, אדם מחכה לתורו, לקבל את המנה במסעדה או בחתונה. כיוון שהתאוות עובדות, והרירים בפה עובדים, הוא רואה את המזונות ואת המעדנים אצל שאר הצלחות, אז כמובן זה מגרר לו את כל מערכת התאווה, ואז כשהמלצר מתמהמה ומחכה 5 דקות, תגיד לי, איזה שירות צריך? מה השירות שלכם? זה שירות זה? אני מחכה 40 דקות כבר. עשה מ-5 דקות, 40 דקות. ככה זה. אז איך יעקב אבינו אומר שהוא עבד 7 שנים, וזה עבר לו כימים אחדים? לא מבין, 7 שנים, כמו 7,000 שנה. עבדתי 7 שנים, אני כל כך התגעגעתי עלייך. זה עבר לי כמו שהייתי מחכה 1,000 שנה, 2,000 שנה, 7,000 שנה. התשובה היא, אין פה תאווה. אין פה בולמוס. יש פה הערכה של גובה האישיות של הנפש הזו. יעקב אבינו, בחיר שבאבות, דמותו חקוקה תחת כיסא הכבוד. הוא, כשראה את רחל, לא ראה דמות באלמה, ראה את שורש הווייתה, שורש גובה רוחניותה ונשמתה, מה שנקרא תיקון רחל. הוא ראה עד סוף כל הדורות איפה הוא נמצא איתה. לכן כשהוא שם לב שהוא ייקבר במערת המכפלה בקריית ארבע בחברון, והיא תיקבר בבית לחם, הוא בכה. מה קרה שאנחנו לא ביחד בעולם הנצח? עד שהובהר לו שזו הוראת שעה של הקדוש ברוך הוא, שהוא יהיה דווקא, שהיא תיקבר בדרך לבוא אפרתה, כפי שהוא אומר, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה, והקבריה שם בדרך אפרתי בית לחם. הוא ראה שיש פה איזו הוראת שעה, וזה לא פגימה בקשר ביניהם. הוא אומר לה, אוי רחל, את שווה 7,000 שנה, מה שאני נתתי 7 שנים, זה כלום, זה ימים, זה גרושים. מגיע לך מיליארדים בשביל להיות מחובר לגובה רוחני כזה. מוריי ורבותיי, לחזק זוגיות, זה תורה שלמה, צריך ללמוד אותה. אבל זה ברור, לא מערכת יצרית שמטבעה רק הולכת ונחלשת. זה מערכת שמתקרבת ומתעצמת לאור היכרות של הנפשות. ועלינו להעצים ולקבל מודעות מי זאת הנפש הזו ששמה אשתי, מי זה הוא ששמו בעלי, איך להגיע אל מערכת של הרב אריה לוין, מה שנקרא רבם של האסירים, חמיו של הרב אלישיב זצל, שאחרי כ-60 שנות נישואים, הוא הולך עם אשתו לאורתופד יד ביד, ואומר, דוקטור לוי, הרגל של אשתי כואבת לנו. ודוקטור לוי שואל, רב אריה, למי כואב? לך או לא אשתך? לשנינו. כואב לי על זה שהרגל שלה כואבת. ואתה רואה את האמת שבוקעת מקרבו. לא הצגות ולא משחקים תיאטרליים. הוא באמת מרגיש, כיוון שככל שחולפות השנים, הקשר מתהדק יותר.
אתה עובד יחד, משקיעים יחד, מחתנים יחד, חיים את כל הניסיונות של החיים, את הגלים יחד, זה עוזר לזו, זו עוזרת לזה, זה הופך אותם להיות באמת אחד, כפי שכתוב בזוהר, גם בעולם הנצח. על זה צריך לעבוד, אבל אל תכניסו נחשים הביתה. אבל לא נכניס נחשים הביתה, שיתקעו טריז ביני לבינה, ויעמידו אותי בגירויים ובניסיונות, שיגרמו להריסת הבית ופיזור כל הילדים בכל פינה. לחשוב על זה, רבותיי, לחשוב, להתבונן, תחשוב על עצמך, על הבית שלך. אולי לא נצליח לתקן את כל העולם, אבל לפחות את הקן הפרטי שלי, את הבית הקטן שלי עם אשתי, ודאי שאני רוצה לגונן עליו, לחסום, לשים גבולות, לבדוק, יש מספר כשר, יש חסימה אמיתית שהיא באמת חסימה, לא סיסמה שבידיים שלי לתת לחתול לשמור על החלב, יש חסימות אמיתיות בשוק, לבדוק, אני רוצה להשתמש בחלק הטוב, האינפורמטיבי, שבאמת מקל על ענייני החיים, ולא להעמיד אותי בניסיונות שלא חלמנו מאז בריאת העולם, שנועמד בפני כאלה פיתויים וניסיונות. נחשוב על זה בבקשה. כל טוב, בהצלחה.